קודם כל אתם די איזי, ואנחנו הולכים לפתוח עכשיו את שאלה מספר 23. אותי הפסקה האחרונה, המחבר חורג מכללי השפה או ההיגיון המקובלים. בסדר? אז בואו נראה, ואולם יש יצירות נונסנס שכדי להבין לעומק את המסר שלהן, על הקורא להכיר היטב את ההיגיון בכללי השפה המקובלים, וכך יוכל להבחין בחריגות שחורג בהם המחבר היצירה, בדרך זו המחבר יכול להעביר מסרים שקשה להביע בדרכים ספרותיות אחרות. אז זה לא כדי שמבוגרים יתקשו להבין את היצירה, זה לא כדי להדגים כיצד הוא יכול להתבטא בדרכים ספרותיות מקובלות, זה כן נועד בשביל להעביר מסר מסוים בדרך הזו, וזה לא משום שדמיון המשתה את היצירה, כמובן שאנחנו מדברים פה על המסר שיכול להעביר, ולכן זו תשובה מספר 3. בהצלחה.